דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. בואו נתאר לעצמנו על איזה מלך, נשיא מעצמה, שהוא עצמו לא חסר לו כסף, העושר שלו אגדי ביותר, והוא רוצה לבנות לעצמו איזה ארמון. מה הוא עושה? הוא מכנס את כל המטבחון המצומצם או המורחב, את כל השרי הקרובים, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות, והוא אומר להם, שמעו, מהיום אתם תכריזו ברחבי הממלכה, תלכו בכפרים, בעיירות, ותכריזו, אנחנו צריכים תרומה למלך. כל מי שיכול, שיתנדב, שקל, שנקל, כמה שהוא רוצה, כמה שהוא יכול, שייתן תרומה. למה? שנבנה למלך ארמון. ואיזה ארמון? אנחנו נעשה אותו מגוון, עם עורות החשים, עם עצי שיטים, משהו יפה, יצא בזווה של דבר משהו יפה. זה כבוד למלך או עלבון למלך? אין לך עלבון גדול מזה. אדרבה, מלך שרוצה להראות את העושר שלו, אז הוא צריך את העם שלו, צריך את כל הדלפונים, זה ייתן לו שקל וזה ייתן לו 10 שקלים וזה ייתן 100 שקל וזה ייתן לו 1,000 שקל. אותך אני צריך. הוא יפתח כמו החשוורוש, פתח את כל האוצרות שלו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו. אדרבה, תראה שאתה יכול, תראה את העושר שלך, תבנה לך ארמון שאין כמוהו בעולם, ואז תראה, כל העולם יבואו, יכירו וידעו כל יושבי תבל את העושר שלך. הקדוש ברוך הוא אומר, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תקחו את תרומתי. מה? זהב, הכסף, ונחושת, חלת וארגמן, כל השמן למאור, ושמים לשמן המשחה, לכו תעשו שנורר, תקבצו נדבות ותבנו לי את המשכן. רבונו של העולם, זה כבוד למלך? איפה הכבוד? אבל לא כמו כבוד של הקדוש ברוך הוא, להבדיל, כבוד של מלך בשר ודם. מלך בשר ודם, כשהוא בונה את הארמון, אז הוא באמת, המטרה שלו זה להראות את הכבוד שלו, להראות את העושר שלו, להראות את היכולת שלו. הקדוש ברוך הוא, כשהוא בונה ארמון, אין לו עניין להראות את העושר ואת הכבוד ואת את כל המי ומי. זה לא צריך ארמון ולא צריך בית מקדש ומשכן. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא לנו את הבריאה. מה רבו מעשיך השם, מחדש בטובו בכל יום. זה אנחנו, מספיק לנו, מי שמתבונן בנפלאות הטבע יכול להכיר את גדלות השם. מבשרי איזה אלוה. לא צריך, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ובשביל ושכנתי בתוכם, אז אני צריך את נדבת הלב. אני צריך שהלב יתנדב. שכל אחד, כן, לך תיקח, גם מזה שלא יכול, גם מזה שאין לו הרבה, אבל ממנו תיקח, אני רוצה. ומזה תעשו לי מקדש. זה יהיה המקדש הכי איכותי שיכול להיות. וזה אומר האלשך הקדוש, הבן איש חיים הביא אותו, על הפסוק בשיר השירים. הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. הפריון זה המשכן. עשה לו המלך שלמה, המלך שהשלום שלו, מעצי הלבנון. ראית פעם מלך שיעשה לעצמו ארמון מאיזה עצים? תעשה אותו מבטון, תעשה אותו מברזלים, אז יש משהו, יציקות, מעצי הלבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו, הכפורת, זהב, השאר כולו, יריעות עיזים, עורות החשים, זה כבוד למלך? העניין הוא שיהיה תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. אני צריך את התוכן. תוכו רצוף אהבה זה שמעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תתנדב נדבת הלב, זה תוכו רצוף אהבה, את זה הקדוש ברוך הוא מחפש. הקדוש ברוך הוא לא מחפש להראות את הכבוד ואת לי הכסף ולי הזהב, אבל שיהיה תוכו רצוף אהבה, זה כל אחד ואחד, ממה שהוא ייתן, כאן ניכר האהבה שיש והחיבור שיש לאדם עם הבורא. תראו, כתוב ש ועשו ארון עצי שיטים. רש"י מביא, מאיפה היה להם עצי שיטים? היו במדבר, מאיפה הביאו עצי שיטים? במצרים. יעקב אבינו נטע את העצים האלו. כשיעקב אבינו ירד למצרים, כשהוא הלך לראות את יוסף, הביא איתו עצי הארזים,
נטע אותם במצרים. 210 שנה יעקב אבינו כשהוא נפטר, לפני שהוא נפטר, אז הוא ציווה אותם, אמר להם, תדאגו לעצים האלו, תשקו אותם, כמו שצריך, מה שצריך תעשו. 210 שנים שהם במצרים, הם משקים את העצים והם מחכים ליום מתי הם יצאו ממצרים והם יקחו איתם את העצים. כשהם יוצאים ממצרים, הם לא שואלים שאלות. סבא יעקב אמר לקחת את העצים, אנחנו לוקחים. לוקחים איתם את העצים, תתארו לכם, כל אחד עם העושר שלו ועם כל מה שיש לו לקחת, צריך לקחת איתו גם את העצים. למה? יעקב אמר לקחת, לוקחים. במשכן, במדבר, הקדוש ברוך הוא אומר להם, ועשו ארון עצי שיטים. עכשיו אנחנו מבינים, צריך לעשות ארונות מעצי שיטים. הנה העצי שיטים שיש. למה היה קשה לרשי? מאיפה היה להם עצי שיטים? למה? תחש אתה כאן יודע מאיפה היה? מאיפה היה תחש? רשי אומר, זה מין חיה, מביא את זה בשם המדרש תנחומה, מין חיה שנבראה רק לאותה שעה, לאותו זמן שהם היה במדבר, ואחרי זה אין בריאה כזאת, היא לא תמצא בריאה כזאת. אבל מעשה ניסים, נו, אז אם כבר מדברים על מעשה ניסים, אז מה אתה שואל? תביא עצי שיטים. ומאיפה אני אביא עצי שיטים במדבר? תגיד מעשה ניסים. לא, כשאתה יכול, אין מעשה ניסים. מה שאתה יכול לעשות, תעשה. כשאתה לא יכול, כאן יהיה לך נס. עצי שיטים, אתה יכול. נכון, צריך לסחוב, להביא את זה למצרים, לכרות אותם, אבל אתה יכול, זה עדיין בגדר היכול. מה שאתה יכול, תעשה. מה שאתה לא יכול, תחש, זה, אתה צודק. אני אשמח, אני אסדר לך כבר תחש. אבל תראו, באמת יש דבר פלא. רש"י כותב שהתחשים היו לשעה, זה היה נס. לכאורה, אם זה היה נס, אז בואו נדמיין, מה הכוונה, מה היה שם בתחש? מה, זה היה כמו תרנגולים שבן אדם היה פותח את הדלת ורואה תחשים? אז למה כתוב שהם צריכים להביא, היו צריכים להביא תחשים למשכן? מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תקחו את תרומתי. צריכים להביא תחשים למקדש, כל עם ישראל יכלו להביא תחשים, כי הרי זה היה באותה שעה, היה נס. כל אחד יפתח את הדלת, יראה שם תחשים, ילך יצוד אותם, יצוד את החיה הזאת, יביא את זה למשה רבנו. מי שלא יכול. איך? מי שלא יכול, אז זה כבר. כנראה שיותר מזה, היה רק לשעה. כתוב, אין לך אדם שאין לו שעה. אין לך אדם שאין לו מקום גם, כן? אבל אין לך אדם שאין לו שעה. זאת אומרת, זה כמו שלמדנו, יש מישהו שהשעה משחקת לו. יש מושג כזה, שעה זה כאילו זמן. יש זמן שהשעה משחקת לו. התחש, הוא היה לשעה, הוא היה כאילו לזמן מסוים. לא כל מי שפתח את האוהל שלו במדבר, אז הוא ראה את התחש ורץ, זה לא. היו כאלה שמצאו, היו כאלה שלא מצאו. היו כאלה שאמרו, וואי, משה ציווה שאני אלך לתפוס תחש למשכן. היו כאלה שאמרו, מה זו מה, יש מי שיביא. מה שאני אביא, יש מישהו שתפס את הזה, חכם לב ייקח מצוות. הלך, רץ אחרי התחש, תפס אותו, יש לי תחש. יש כאלה אנשים. עזוב, טוב, אני אביא כסף, אני אביא נחושת, אני אביא עיזים, יש לי בשפע. שלמה לרוץ אחרי התחש הזה, אדם שחוטף את המצווה, זכה במצווה, אז הוא זכה, אבל לא כל אחד שרצה היה לו את זה. מה שאתה יכול, אתה צריך לעשות. מה שאתה לא יכול, אז הקדוש ברוך הוא יעשה נס. אבל זה לימוד מוסר גדול לאדם. מה שאדם יכול, אדם צריך לעשות. כל אשר בכוחך, עשה. אדם לא יגיד טוב, יש. השם יעזור. במשנה במסכת סוטה, בסוף המסכת, אז שם כתוב, ברקבתא דמשיחא, בן קם באביו, וכלה בחמותה, זה אומרים, רב גלינסקי סיפר, שפעם אחת, הוא פגש איזה בחור, ככה, היה הרי הולך הרבה לקיבוצים, פגש איזה בחור שהוא לא שומר תורה ומצוות, התחיל לדבר איתו, שמע, תורה, מצוות, דיבר איתו, דברים היוצאים מהלב נכנסים ללב, קיבל, טוב. ערב פסח, רב גלינסקי מגיע לבית, אשתו אומרת לו, צלצל פה איזה בן אדם, היה צריך אותך דחוף, מה קרה? אז הוא אומר, לא יודעת, לא ישיר פרטים, אמרתי לו שאתה תגיע בשעה מסוימת, הוא אמר שהוא יצלצל. עודם מדברים עמו, ופתאום הטלפון מצלצל. הוא מרים את הטלפון, אומר לו, מה זה, אדון גלינסקי, כן. אומר לו, אתה דיברת עם הילד שלי, שיגרת אותו. אומר לו, מה? אומר לו,
אתה שיגעת את הילד שלי, הילד שלי עכשיו רוצה רק מצות שרבנים אוכלים. לפני פסח, הוא לא מסתפק ככה במצות הפשוטות, רוצה מצות, אז אומרים בשם רבי חיים ולוז'ים, ואנו אין לנו על מי להישען, זה חלק ממה שיהיה בעקבות דמשיחה, בזמן המשיח. שמה? אז הוא שואל בן אדם, נו מה? מה יהיה? השם יעזור. מה השם יעזור? אם אדם לא יתפוס, לא יעורר, לא יתעורר, מה השם יעזור? השם בטח יעזור, השם רוצה לעזור. אבל אתה צריך לעשות משהו. לא להגיד, טוב, השם יעזור. השם יעזור זה במה שאתה לא יכול לעשות. מה שבן אדם לא יכול לעשות, השם יעזור, בטח, השם יעזור. אבל מה שאדם יכול לעשות, מצווה עליו, שהוא יתפוס, הוא יזיז. כתוב, ויקחו לי תרומה, רש"י אומר, לי לשמי. לי לשמי. למה רש"י אומר לי לשמי? אז אומרים שהגמרא במסכת סוטה אומרת שברכת כהנים אנחנו פה מברכים יברכך השם וישמרך יברכך אדוני וישמרך. אומרים שם אדנות. בבית המקדש הגמרא אומרת במסכת סוטה בדף למד ח' היו אומרים שם המפורש. הכהנים היה להם רשות להגיד שם המפורש. והגמרא שמה אומרת שהקדוש ברוך הוא מתאווה לברכת כהנים. למה? כי ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. ברכת כהנים, כביכול הקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל דרך הכהנים, שולח להם צינור, שולח שפע של ברכה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה לברך את עם ישראל, מברך את עמו ישראל בשלום. הקדוש ברוך הוא מתאווה לברך. אז מתי הוא יברך? לברכת כהנים. הקדוש ברוך הוא מחכה לזמן הזה של ברכת כהנים, כביכול. כאן במדינה אנחנו לא יכולים להגיד, בגבולים אנחנו לא יכולים להגיד שם המפורש. במשכן או בבית המקדש, כשהכהנים, אהרון הכהן, הבנים שלו היו מברכים, היו אומרים שם המפורש. לכן רש"י אומר, ויקחו לי תרומה ואתם תבנו את המשכן. במשכן אתם תברכו את ברכת כהנים ושם המפורש. ויקחו לי לשמי, שתוכלו להזכיר את השם שלי, שם המפורש. זה פירוש אחד. הרבה פירוש אומרים, למה כתוב ויקחו לי לשמי? גם למה כתוב ויקחו? וגם למה לשמי? למה התורה מצווה בנדבת המשכן שצריך שיהיה לשמה? מה המיוחד? הגמרא אומרת במסכת קידושין שסדר הקידושין בדרך כלל כשבן אדם רוצה לקדש אישה אז הוא צריך לתת לה, נותן לה טבעת, נותן לה כסף, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. אבל אם היא נתנה זה לא קידושין, זה שום דבר. אם היא נתנה לו קידושין, נתנה לו, אמרה לו, אנחנו מתחתנים בשעה טובה ומוצלחת, זה לא יעזור, שום דבר. גם אם היא נתנה והוא אמר, היא נתנה לו טבעת, ואז הוא אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו שנתת לי, נתנה לו במתנה, שום דבר, לא, היא לא מקודשת, היא נתנה, רגע, שנייה, היא נתנה והוא אמר, לא יעזור. אלא מה? אם היא נתנה והוא אדם חשוב, הוא אדם מכובד, ואז הוא אומר לה, טוב, את מקודשת לי, באופן הזה היא תהיה מקודשת. למה? כי הוא אדם חשוב. אדם חשוב לא מקבל מתנות מכל בן אדם. אדם חשוב, בן אדם פשוט ילך ברחוב, ירצה לתת לו מתנה, מה אתה חושב שאני קבצן? תן את זה למישהו אחר, אני לא צריך את זה. אבל ממנה הוא הסכים לקבל, אז זה נקרא שהוא נתן לה. את ההנאה הזאת שהוא הסכים לתת, לקבל ממנה, זה נקרא שהוא נותן לה עכשיו, הוא נתן לה הנאה, ואז הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בהנאה הזאת שהסכמתי לקבל ממך, אני לא מקבל מכל בן אדם. כשבן אדם נותן לקדוש ברוך הוא, כשבנתן צדקה, הוא לא נותן, הוא לוקח, כי הקדוש ברוך הוא אדם חשוב, ואז בשביל שהקדוש ברוך הוא יסכים, כביכול אדם, הקדוש ברוך הוא חשוב, בשביל שהקדוש ברוך הוא יסכים לקבל, זה טובה בשבילך, הוא עושה לך טובה שהוא מקבל. יש פעמים, סיפרתי לכם כמה פעמים, הגמרא אומרת בבבא בתרא שירמיה אמר אך שילם באנשים שאינם מעוגנים. כאילו יש אנשים שהם נותנים את הצדקה אבל הוא נותן את זה על דברים שהם לא ראויים, על דברים שהם לא טובים. כבר אתה נותן, נותן למקום טוב, נותן צדקה למקום טוב, אבל אם כבר נותן למקום ככה, השם ישמור. סיפרתי לכם, היה פעם איזה ספר תורה אחד, שככה כולו מלא בטעויות, כתיבות לא טובות.
היה טעות שהיה צריך להוריד את הספר. שאלתי אחר כך, של מי הספר? מאיפה הספר? אמרו, זה אדם ערירי, מסכן, נפטר בלי ילדים. לקחו מהרכוש שלו, קנו ספר תורה. תראה מהספר, גם כשקונים מהרכוש של אותו בן אדם, וקונים ספר תורה, אז נפלו בידיים של איזה בן אדם שלא ראוי, לא אגון, ומחר להם ספר תורה פסול, לא עבר הגעה מספיקה, לא יודע לכתוב. איך תדע איך הוא כתב אותו בכלל? כבר רוצים לעשות משהו טוב, גם על זה צריך להתפלל, שהממון ילך במקום טוב. אז זה זכות, זה זכות שהקדוש ברוך הוא מסכים לקבל. זה ויקחו לי תרומה. אז זאת אומרת, אם כבר כשאתה נותן, זה לא נקרא שאתה נותן, אתה מקבל בזה שאתה נותן, אז לפחות שהלב יהיה טוב, לפחות שיהיה לי לשמי. אומרים על רבי חנן וסרמן, חנן וסרמן, שם יקום דמו, היה תלמיד של החפץ חיים. הייתה לו ישיבה בברנוביץ' והוא הלך להתרים, הלך לעשות התרמות. הוא הגיע לאיזה בית הכנסת ודיבר שם עם הציבור, ובליל שבת באמת הציבור היה נלהב ביותר, קיבלו על עצמם לתרום סכומים גדולים. בשבת בבוקר אז עמד שם הרב שם של הקהילה, ואז הוא אמר להם, כל שקל חשוב, כל משהו, כמה שהוא הכי קטן שאתם תתנו, זה כבר יהיה, קיצור, הוריד להם את כל הרוח מהמפרשים. כל מה שהוא, רבי חנן וסרמן, בנה בליל שבת, הוריד להם. ואז באמת התרומות היו פשוטות מאוד, מזעומות. מוצאי שבת, אז הרב הצעיר הזה פגש את רבי חנן וסרמן. אז הוא אמר לו, בטח הרב כועס עליי, שככה בגללי, כבר לא תרמו לרב וזה. אמר לו, לכעוס עליך. למה שאני אכעס? אתה יודע שלתת לתורה צריך זכות. מה אני עושה שאין לך זכות מספיק? אין לך זכות, אין לי מה לכעוס. אתה צריך לכעוס על עצמך. מי שנותן, יש לו זכות. אין לכם זכות. זה ויקחו לי תרומה, לי לשמי. אדם ידע, אדם שנותן, לוקח. אדם לוקח. רק מה? אנחנו רגילים לחשוב. ככה... הרגילות, ההסתכלות של הגבירים הגדולים, אלה שיש להם עסקים, הוא נותן. והמבחן שלו, אם הוא רואה שהוא מצליח, העסק שלו מסגשג, זה סימן שבאמת זה מקום טוב, אני אמשיך לתת. אם הוא רואה כמה נפילות, טוב, זהו, חסן, תם ונשלם, אני צריך לעשות שינוי מקום, שינוי מזל. התורה אומרת, בטבעות אהרון יהיו עבדים, לא יסורו ממנו. טבעות זה היו עושים בקצוות של הארון, כדי שיהיה כמו לולאות, טבעות כאלה, היו מכניסים לשם את המקלות, והמקלות תמיד נמצאים בארון, גם בזמן שהם היו חונים ולא היו זזים, תמיד בטבעות הארון יהיו עבדים, עבדים הכוונה היא המקלות, לא יסורו ממנו, לא מוציאים אותם. למה? שלא תחשוב שהקדוש ברוך הוא צריך שאתה תרים את הארון, ואם אני לא ארים את הארון, שנייה אחת אני אוציא את המקל, הארון לא יזוז. לא, לא, לא. הארון היה נושא את נושאיו. גם בלי שאתה תרים אותו, הוא ילך. רק אתה כאילו מסייע, עוזר. אבל גם בלי זה הארון יזוז. אבל יש לזה רמז. עבדים זה אלה שהם מחזיקי תורה. מחזיקי תורה לא יזוזו ממנו. שיהיו תמיד בטבעות הארון יהיו עבדים. לא יסורו ממנו. אבל יש פירוש על דרך ככה ודרך מליצה, אומרים ככה. יש כאלה, הוא נותן, השם נתן לו עושר, ברוך השם, טוב עין, מחזיק תורה. אבל טוב, מחזיק תורה לא מספיק. מה איתך? הרב לא שומר שבת במקומך. הרב לא צם בכיפור במקומך. אתה צריך לצום, אתה צריך לשמור תורה ומצוות. בסדר, אתה קשה לך ללמוד. תקצה ככה שעה ללמוד תורה, שער הזמן תהיה בעסקים שלך, אבל לא תחשוב שהרב צריך לקיים את התורה במקומך. בטבעות הארון יהיו עבדים, לא יסורו ממנו, גם אתה צריך לשמור, להיות קרוב לתורה והמצוות. וזה אומרים שרבי יוסי בן קיסמא פעם היה הולך בדרך. הלך בדרך, פגש בו אדם אחד, אומר לו, רבי, רצונך לדור במקומנו? מה הוא מתכוון להגיד לו? ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב, אבנים טובות ומרגליות. אומר לו, תשמע, כסף לא חסר לנו, אבל אולי אתה תהיה צדיק במקומנו.
לא במקום שלנו, במקומנו, כאילו, במקום שאנחנו נשמור תורה ומצוות, אתה במקום זה, תדור במקומנו, תהיה צדיק במקומנו. כמו אצל הקומר. כן. עושים כל התועבות, והוא יקרה. באים ל... אבל גם הוא עושה, זה לא, שם הוא לא צדיק. אמר לו, אם אתה נותן לי 1,000 דינרי זהב, אין אידר אלא במקום של תורה. אני יכול לגור אם אני אעשה את המקום הזה תורה. אבל אם זה רק מקום שרוצים שאני אקיים במקומם את התורה, זה אני לא מסכים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.